עד כמה חשובה בשבילנו סביבה. האם אנחנו יכולים לבחור או להשפיע על סביבה? הרבה פעמים אני שומע מה שבא ברוך הבא. איך אנחנו יכולים לשנות את החיים? רק בזה שבוחרים בסביבה שהיא חזקה ולוקחת אותי למקום שאני רוצה להיות בו. כל יום יש לנו לבחור מחדש בסביבה שאנחנו נוכל לבנות יחסים הדדיים טובים בשביל כולם. אנחנו משתנים כל יום, עוברים הרבה מצבים שמפרידים בינינו. עלינו לברר מה יכול לחבר כדי לשפר את הקשר. אחרת, כל יום שאנחנו לא נותנים חשיבות לקשר, הוא מדרדר ונעלם עם הזמן. בגלל זה אני צריך כל הזמן לבחור בסביבה מחדש, כי בזה תלוי את האושר ואושר שלי. כל חי חייב תנאים מסוימים. מה שמתאים לאחד לא מתאים לשני. חיים שלנו זה חיפוש ומימוש עצמי. כמו פרי שמקבל טיפול של דבורים, מים, שמש, אדמה פוריה, כך אדם צריך לקבל השפעה כדי לקבל ערכים, תכונות, אופי וכדומה. אדם בלי סביבה נכונה נובל. זה לא מציאותי שבן אדם מעדיף לחיות רע, אבל לא לנסות לשנות את המצב שבו הוא נמצא. אף אחד לא יבוא ולא יעשה את העבודה הזאת. רק האדם אחראי על החיים שלו. עליו לחזק את הסביבה, כי הוא סך הכל תוצאה ממנה.